בסדר. נכון, תוריד אחורה. אי אפשר לקפוץ? אפשר לעצור. אז רגע, אז היא תהיה ראשונה שם. לא כמו ש... קודם היה אני... אז תתחלפו, לא שזה משנה. גם שיני עתיק. לא, עירית, יד מול רגל. בנות, דרך אגב, הצד הוא שיהיה ברור. רגע, ימין, שמאל, ימין, שמאל, יד מול רגל. רוצה להגיד משהו לאומה? מה? רוצה להגיד משהו לאומה? לא ממש. זה הדבר הכי טוב שאפשר להגיד. יעבור, יעיר. רק לחשוב על הרגל אני כבר נופל. אני מוכנה. רגע, מוזיקה, שלוש, איפה היא? סורי, מה אני עוד פעם? דיאנה, זוזי, אני לא עם הבנות. אתה עורך את זה, נכון? זה ארוך לא יודע, מדי. למה? כי זה ארוך מדי, זה נטוש. כן? לא שצילמתי כל הזמן, אבל עדיין. תראי איך את נראית. תראי איך את נראית. יעל, בואי לפה. תראי איך את נראית, תראי מה את עושה. תעמדי במקום. להקפיד גם לראות את דורית. קטעים כאלה תשאיר. את תוריד בשורה. אני יכולה להגיד, אבל הגעתי איתה שם. פנים אליי. שנייה, אפשר ראיון אותך מתחילה איתה. שפיר, מה אתה אומר? זה באמת מצלם, רק כן, אדום, כן? טוב שהם יראו כמו... כן, אדום, לא? כמו משולש, כמו... כן, וואלה. כמו מאוין. אני אומר שזה שמח, זה מעורר, זה מרחיב את הלב, זה מעורר רחמים. זה מרענן, וזה אינפנטילי. העיקר בואו נעשה. זה טוב שככה, זה אינפנטילי וטוב שככה. סליחה רגע, מה הפסדתי פה עכשיו? רונית סיפרה... שזה אינפנטילי. רונית סיפרה בדיחות. ככל שרונית יכולה לספר בדיחות. לא, היא מוציאה אותנו מהריכוז, אבל את יודעת את זה. בגללך אנחנו פה לא... מי זה חנן גלניק? ימין, שמאל, ימין, שמאל, הפוכה. לילה, לילה, לילה. אחורה, שתיים, שלוש, ואז ארבע, אנחנו... חמש, רגע, לפי מה שאתה צריך. מתמגנטת אליי, למה? בואי אליי, כפרה. מתמגנטת אליי. כל הריקוד אליי ועכשיו תשמע סימן. עכשיו היא באה אליי, היא חוזרת למקורות, אדוני. זה סימן שאתה צעיר. ביום אביב מהיר, ביום אביב מהיר. הסברנו. מה את התקדמת? איך היא אחורה? איך היא מפה? ימין, שמאל, ימין. שמאל, ימין. שמאל. זה הבנות. זה הבנים? זה הבנים. הבנים זה סימן שאתה צעיר. הבנות זה ה... רותי, תקשיבי, תרשמי לך. תרשמי לך מה צריכה להגיד לנו. זה סימן שאתה צעיר. בנות טובות. נרים ידיים, נרים ידיים. בנים עוברים. ובנות טובות. אבל הבנים עם הידיים כל הזמן הבנות קדימה? הבנים ככה, תסתכלו עליי, אני מאוד ככה. זה סימן שאתה צעיר. כמו יום אביב בהיר. כמו יום אביב בהיר. סימן שאתה צעיר. אבל מה יש עליהם שתיים יחד? יש שמאל, ימין, לא בא לך לבדוק, תגידי רונית. פעם אחת מוחאים כפיים. רקדתי בחלק מהסרט, אתם תראו את זה. הוא לא יהיה יציב במיוחד. אל תאמרי כשהייתי צעיר רקדתי. רקוד ויהיה צעיר. אינדיד. שמעתם כבר, המעריץ הראשון אמר לנו שזה יפה מאוד. הנה, המעריץ הראשון. בואו, תתת סיבוב. חסר בן? פנחס, בבקשה, כפיים. יש כאן טלוויזיה מצלמת. מה שמך בבקשה? יעל. הגברת. יש פה גברת אחת. חבר'ה, הם הרוצח של היהודים. ראיתם את הכתבה? ראה אותי עוד חי, אז הוא היה מת במקום. תהיה בריא. אתה מכיר את הגברת? מה? את הגברת אתה מכיר? יש פה גברת. יש פה כמה.
תשמעו, אפרופו מה שקרה עכשיו, אחת הבנות מהשכבה, גם לך. אפרופו מה שקרה עכשיו, אחת הבנות מהשכבה ראתה את הכתבה בטלוויזיה ואמרה לי, איך יעל תמיד מצליחה למקד את שמונת הלב. איך היא נכנסת, מלאכותית, ומאהבה אני אומרת. הייתי בלוויה. אני מתה עליי. היא תמיד בלוויה. מה את רוצה? אגב, למות, איך סידרתי את הלוויה? זה יעל, אני חושבת שתגווני עם התירוצים האלה. כשאתם הלכתם, כל הזמן מתים לאנשים. הורגת אנשים כמו זבובים. מה שנקרא למות עלייך. רגע, מי זאת הייתה גברת? לא מגלה. זה אני לא מגלה, אבל זה לא רעיון שלי, אין לי מוח יצירתי. מה שנקרא למות עליה. בנים, רק איתי בנים. רוצים לדעת מה הסיפור. רק את הצעד שלכם, כי אתם עושים בלגן ברגליים, ימין, שמאל, ימין, רגליים, רק בנים. רק בנים, צעד. לא, קודם מההתחלה של הבנים. מההתחלה של הבנים. 3, 4, בנים. 3, 4 ו... לה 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 זה סימן שאתה צעיר. כל ימות, מקסים, בעיר, כל יום, מקסים, אתם יכולים לעלות על הבמה לבד, זה מקסים. אתם יכולים לעלות על הבמה לבד. רגע, תקשיבו, רגע, רותי, תקשיבו לדורית רגע, דורית עוד פעם. מאוד טובים. באמת טובים. זהו. אני יכולה להגיד שזה לא רוצה, אותנטי, אז אני אומרת בכנות. אנחנו חזרנו על זה כל השבוע. אני רואה אותך יורם לנגד עיניי. כל השבוע. אתם שומעים? שאתם הולכים ככה? איך לרקוד בלילה? אז איך תראה? עם זה אני רואה יותר טוב. אתם שומעים? שאתם ככה, דודי, אלי, שאתם ככה והולכים ככה, אל תצמצמו את הפער ביניכם, כי אחרי זה יש בעיה... הן צריכות לעבור. הבנות צריכות להיכנס. כן, אז תעשו... זה לא הבנות כמו שרותי אמרה. אז מה, ידיים באוויר? אנחנו צריכים להיכנס. אתם צריכים לחדור בין הבנות. רק שזה לא יהיה יותר מדי גבוה וככה, כן משה? נשמע חזק מדי. משה, זה לא יותר מדי גבוה וככה. חזק מדי. שאתם עושים, אז ראש עם הרגל. ובבת קדימה ורק באנשה. אפשר גם את ה... אני חושב שכן נעשה את ההוא. נעשה פה עוד ההוא, משהו. בוא ננסה. יאללה. 3, 4 ו... לא. עם הראש. ראש. זה סימן שאתה צעיר. עשה את זה מצוין. ככה, נשארות. חבר'ה. יפה מאוד. מעולה. פרסומת לסנפים. רגע, תקשיבו לי. תגידו את זה הרבה בסוף תאמינו. למה? אני מוכנה לצלם אותך. שנייה, עם היד על הכתף. כן יד על הכתף, אבל יש לכם אחר כך ספירה של 4 שאתם ממתינים, ואז תתרחקו אחד מה עושים מהשני. הידיים? רגע. ככה עומדים בתור? הייתי פה? היית פה. זה גם 1, 2, 3, 4. וניתן את זה. אין פה את זה, אין פה את זה, ופה 1 ברגליים. אוקיי, במקום 4 ריקיות, ידיים למטה. בוא איזה משהו. מההתחלה מהר. היינו עכשיו תיגע וזה שם במיטה ומזפזפ מאוד. דודי ויחד ידיים. כל זה
התשובה לזה שדיאנה אומרת, תראי איזה מקסימים הם, לא נחליף אותם באף אחד. לא בבני 20 בוודאי. ואנחנו שוכבים מהמיטה והיא על כך אמרה לי, יש ג'יבול אמריקאי עם ריצ'רד גיר, אהוב לידך. אמרת לו, תביא. ואז מגיע ריצ'רד גיר. בן, לא יודעת מה, 5-30. לא, כשבסרט הג'יבול האמריקאי. נכון. איכס. למה? אני עומדת לידה, אותה מצלמים תמיד. היי. הוא היה כל כך... תעמדי מאחוריה. זאת מסתכלת, אני אומרת... לעומת עם ג'וליה ארסי, מגיעה לך הרבה שום לשבת הבאה. איזה מתוק. הפסיקו לצלם אותך כל הזמן. אבל הקטע הזה שלא רוצים עכשיו לא לזה, שאנחנו לא רוצים צעיר, מבוגר או מתוק. לא, אבל אני לא אמרתי, מסתכלתי עליו צעיר, שפעם זה היה חלום הרטוב. נו, עכשיו... אני רוצה שיעמוד מולך. את רוצה אותו, כן. היא רוצה אותו כמו עם ג'וליה. עכשיו ריקודים.